קדושים תהיו. בעקבות המצב הקשה הסובר בארץ ובעולם, הארגון הקדוש וחגלי הסלע פותח במבצע עולמי. קדושים תהיו. להגנה, לשמירה, ביטול גזרות הקשות מעם ישראל ולהחשת גאולה ברחמים. כולנו שמענו על הקדוש רבי ישראל אבו חצירה, זכר צדיק וקדוש לברכה, מכונה בבא סאלי. מסופר שבבא סאלי רצה ללכת לטבול במקווה טהרה, אבל לא היה מקווה באותו אזור. הוא הלך עם השמש, והם הלכו והגיעו לאיזה מקום שהיה שם איזה מעיין. אבל השמש מסתכל על המקום והוא רואה מלא מלא נחשים ועקרבים נמצאים בתוך המים. הוא שואל את הרב, כבוד הרב, איך אפשר לטבול? אומר לו הרב, אל דאגה. מספר השמש, במו עיניי ראיתי שברגע שהרב הכניס את הרגל שלו לתוך המים, כל הנחשים והעקרבים מיד התקבצו להם בצד אחד. הרב נכנס, טבל, שום נחש, שום עקרב, רק הרב עלה למעלה, הרים את רגלו האחרונה מהמים, וראה זה פלא, מיד חזרו הנחשים והעקרבים. שמה שהיה בלם, מה כבוד הרב, איך זה? הוא אמר לו, תדע לך שאדם ששומר על הקדושה שלו, ששומר על קדושת העיניים, ששומר על קדושת הברית, ששומר על קדושת המחשבה, הוא אומר, תדע לך, עליו נאמר, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך וירו ממך. החיות, הבהמות, הרמסים, הנחשים והקרבים, הם יפחדו מאותו בן אדם. אבל אם אדם לא שומר, אז גם החיות לא מפחדות ממנו. והוא נקנה להם כבהמה. רבותיי, מבצע קדושים תהיו. צריכים להתחזק בעניין הזה. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, זה מביא קלקול לעולם. המדרש מספר שכאשר בני דור המבול השחיתו את זרם, הדבר הזה גרם קלקול לכל העולם, גם החיות, גם הבהמות, כולם קלקלו, גם הארץ קלקלה, כל קלקלת שהקדוש ברוך הוא צריך להביא מבול. אנחנו לא רוצים שהקדוש ברוך הוא יביא שוב פעם מבול. לא רוצים לבוא ולהרוס את העולם. רוצים בעזרת השם להחיש את הגאולה מתוך חכמים. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שנשמור על הקדושה, קדושת העיניים, קדושת המחשבה, נתחזק בעניין, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו עמנו, מעל כל עם ישראל, כל גזרות קשות ורעות, ויחיש הגאולה ברחמים, אמן ואמן. זעקת בני ישראל עולה לפניך מפני נוצר והוא כל הצור.